היי אנשים, מה קורה? אז את שוב פעם, אני מיכל וניקיטה. היום אני הולכת לעשות סרטון שמיליון שנים לא עשיתי. כן, אני עד כדי כך זקנה שמיליון שנים אני ביוטיוב. אני זוכר שעשינו פעם אחרונה בברצלונה. כן, בערוץ ולוגים שלי. יש לי ערוץ ולוגים, חברים, אם לא ידעתם, קישור בתיבת מידע למטה. הראיתי לכם את הוולוג של כל הקניות שעשינו. אני בדרך כלל עושה קניות פעם בשנה. אני פשוט אוהבת לחרוש על בגדים. כמו אומר שיפה שלך. אוי, די, תמשיך. היום אנחנו תאומים. אם אתם רוצים לרכוש אותו, אז קישור בתיבת מידע למטה. ואם אתם נהנים מהסרטונים שלי ושל ניקיטה, אתם מוזמנים להירשם לערוצים שלנו. אני אשים לכם את הקישור של הערוץ שלו בתיבת מידע למטה. ואתם מוזמנים להפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש ומהמם. תודה. בואו ננסה להגיע ל 6,000 לייקים. יאללה. ותגיבו לנו בתגובות למטה איזו חנות אתם הכי אוהבים. אז היום אני וניקיטה הולכים להראות לכם מה קנינו, ויהיה גם מדידות. וגם נגיד לכם מחירים לכאלה מכם שירצו ללכת לקנות. שום דבר פה, לא פרסומת, אנחנו קנינו בכסף שלנו. בואו נתחיל. מוכן? 3, 4, ו... אוקיי. אז החנות הראשונה שקנינו בה זאת H&M. אני חייבת שורטים כי אין לי יותר מדי. בוא נגיד שעליתי הרבה במידות. אני מאוד אוהבת את הגוף שלי, לא משנה באיזו מידה אני. וגם אתם חברים, תאהבו את עצמכם, לא משנה איך אתם נראים. אז הדבר הראשון שקניתי זה השורט הזה, שהוא קצת מזכיר לי צופים, נכון? כן, הוא בצבע של צופים. זה בצבע חקי, ויש בו כיסים, והוא ממש אוורירי כזה ונוח, והוא טיפה מעל הפופיק. זה עלה 99.90, או במילים אחרות 100. אני קניתי חולצה מכופתרת בצבע נייבי, צבע כחול. כן. אני רוצה קצת לשנות את הסטייל שלי, במיוחד בעבודה. אני רוצה ללכת טיפה על הסטייל הקלאסי יותר, להתחיל ללבוש יותר מכופתרות. אגב, בחנויות לא קיפלו לנו יפה. כל מה שאתם רואים אצלי מקופל יפה, זה אני קיפלתי. וואו, כל הכבוד, ניקיטה. כן. וואו, הרסת את הקיפול היפה. והמכופתרת הזאת עלתה לי 89.90, שאם אנחנו מתרגמים את זה לשפת האנשים, 90 שקלים. אז עכשיו אתה תראה לנו קלאסי, כאילו עכשיו הוא הולך לאיזה נשף. קלאסי, בוז'י, רצ'י, קלאסי, מודי, נסי, אקטיב, סטופיד, וואב איז האפנינג, I'm savage. Yeah. מי זה שלמד? אני יודעת שעדיין לא חורף, אני פשוט ראיתי את זה, התאהבתי, הייתי חייבת. רוב הבגדים היו בגדי חורף, היה ממש קשה למצוא בגדי קיץ. קניתי את הסוואטשרט הזה, הסגול, יש עליו את פטריק! ומי שמכיר אותי יודע שאני ממש אוהבת בובספוג. ממש נעים מבפנים. לקחתי מידה ממש גדולה כי רציתי שזה יהיה שמלה, זה בלארג'. זה עלה 159 שקלים. והבגד השני שקניתי ב-H&M זה מכנסיים גם סגנון קלאסי, אני ממש התאהבתי בסטפס. האמת שזה יפה, אולי אני אגנוב לך. לא, ממש לא. איזה מידה זה? לא נוגעתי במכנסיים. אני אשים חגורה וזה יעלה עליי. את גם ככה עם המכנסיים שלי. מה, אבל זה ממש קלאסי וגם זה יפה לב... טוב. בקיצר זה עלה לי 159 שקלים. אגב, ביקשתי מכם באינסטגרם שלי שתמליצו לי על חנויות שאתם אוהבים לקנות בהן, ואני חייבת להגיד שיש לכם סטייל, כאילו מצאתי דברים באמת שווים. אז אם אתם רוצים לעקוב אחרי האינסטגרמים שלנו, אתם מוזמנים, אני חופרת הרבה בסטורי, מתנצלת. אז החנות הבאה, הולנבר. אני קניתי כל כך הרבה שם שהייתי צריך לפצל את זה לשתי סקיות. הדבר הראשון, זה נדיר. חולצה טיידיי, אבל לא סתם. אני חולה על גרפילד. אתה מכיר את גרפילד? בטח, הוא שונא ימי ראשון. נכון, אומי ימי שני לצורך העניין, אבל אצלנו זה יום ראשון. טוב, אני לא יודעת אם גדלתם עליו או לא, אבל אני בתור ילדה הייתי פשוט מעריצה. וגם לקחתי את זה במידה יחסית גדולה, כדי שזה יהיה ענק עליי. אני אוהבת בגדים גדולים, אני לא אוהבת צמוד. אוברסייז. וככה אם נגיד אני עולה או יורדת במידה, אז זה לא באמת משנה, כי זה עדיין יעלה עליי. נכון. ככה חוסכת לעצמי כסף. זה עלה 99.90. קניתי כמה חולצות.
חולצות. החולצה הראשונה היא חולצה אוברסייז לבנה. יש לי עוד חולצה כזאת, גם אוברסייז לבנה, אבל היא כבר לא משהו. מלוכלכת. אז הייתי חייב לחדש. אין פה שום דבר מיוחד, פשוט לבן. שיוצאים להכל. זה עלה לי 59.90. הרבה זמן רציתי חולצה או משהו עם הדפס של נאסה, אבל תמיד היה עליהם דגל של ארצות הברית, ומה אני קשור לארצות הברית, עם כל הכבוד להם. אני בא מרוסיה. אני בא מרוסיה, גר בישראל, מה הקשר לארצות הברית? אני לא מבין. אבל נאסה זה משהו מגניב, וזה גם מחזיר אור, אם אתם שמים על זה תאורה, זה כמו בתמרורים, זה ממש מגניב. זה עלה דווקא קצת יותר, 99.90. והחולצה השלישית היא בצבעי של טומי דווקא, אני ממש אוהב את השילוב הזה, וזה גם מתאים לי לעיניים כי זה כחול, 59.90. אני חייבת להגיד שאני מאוד מרוצה לראות את החולצות האלה, כי אני יודעת בפירוש שאני הולכת להשתמש בהן. מאז שעברנו לגור ביחד, זה הופך להיות בעיה רצינית. מה, אבל הסטייל שלך מאוד מתאים לסטייל שלי. אני מסתכלת, אני אומרת, וואי, זה יפה, בא לי גם ללבוש את זה, וזה ידוע שאני אלבש את זה, נכון? לא, חברים. למה? אני מרשה לך ללבוש את החולצה שלי. תודה מכל הלב, אני כבר לובש את החולצה שלך. אני אראה עוד משהו שקניתי. החולצה הזאת, שהאמת שהיא מאוד פשוטה, יש לה בד מדהים, תקשיבו, וואו. היא בצבע כזה... ירוק. מנטה? זה נראה פשוט, אבל עם שרשראות, זה יכול להיראות ממש מגניב. לא, זאת חולצה מדהימה, אני התאהבתי בה מהרגע הראשון שראיתי. כן, היא נוחה בטירוף. בקיצור, אז... ייי, היא עלתה 59.90. והשקית השנייה, שני זוגות נעליים. תתחדש, מתוק. סניקרס לבנות וסניקרס שחורות. זה עלה לי 120 שקלים כל זוג. הדבר האחרון שקניתי מפולנבר. תמיד רציתי שורט לבן. זה כמו ג'ינס לבן, ויש כיסים מאחורה, וזה עם גומי. זה בגזרה גבוהה ולא נמוכה, שאני מאוד אוהבת גזרה גבוהה. תגידו לי מה אתם יותר אוהבים, גזרה נמוכה או גבוהה. גזרה גבוהה מחמיאה יותר. אני חושבת שגזרה גבוהה יותר מחמיאה לנמוכות כמוני. גזרה נמוכה תנמיך אותי יותר. זה עלה לי 149.90. הדבר האחרון שקניתי בפולנבר, חגורה! חגורה שחורה פשוטה כזאת, היא עלתה 49.90. אני יכולה להשתמש בה גם. אני צריכה חגורה שחורה, אין לי. חגורה שחורה, אז לכי לקראטה ותקבלי שם חגורה שחורה. ואז תיקחי ממני בכוח את החגורה הזאת אחרי שתלמדי לתת אגרופים. ואני ממשיך ברצף הקניות שלי, קסטרו. הפעם בחרתי מכנס כזה אפור שחור, קלאסי גם, ללוקים הקלאסיים שלי. הוא עלה לי 129.90. לגמרי משהו שיכול להתאים לי, כאילו אני חושבת שקלעת בול לטעם שלי. אני חייב לא להראות לך את הבגדים שלי, אני חייב איפשהו ארון מוסתר בבית להחביא שם את כל הבגדים. ואני קניתי גם בברשקה, המכנסיים האלו. זה נראה כמו ג'ינס, זה גם מזכיר טיפה צופים, רק שזה בצבע חקי טיפה יותר כהה. זה בצבע כזה חום... קאמל? כן. אהבתי שיש פה שרשרת, זה ממש מגניב. יש פה כיסים, זה טיפה מזכיר לי צבא עם כל הכיסים פה מסביב. וואי, זה מרגיש כמו מדי בית. נכון. זה מדי בית. אשכרה. וזה ממש נמתח. זה עלה לי 149.90. והדבר האחרון שקניתי זה ג'ינס. רציתי ג'ינס מיוחד, רוב הג'ינסים שלי הם מאוד פשוטים, או שהם כאילו חלקים, או שיש להם קרעים. ואני רציתי איזה משהו שיהיה, וואו, מאיפה קנית את זה? אז חברים, תראו איזה מיוחד זה. כאילו, אני לא יודעת, אולי חלק מכם מסתכלים ואומרים, מה זה הג'ינס הסבתאי הזה? אבל אני להפך, אני כל כך אהבתי על כל התפירה המגניבה הזאת של הבדים, ויש בזה גם קרעים, שזה ממש יפה. זה לא צמוד, זה עבה בלמטה, וגם זה גזרה גבוהה. זה מאם ג'ינס, זה עלה לי 249 שקלים. המקום האחרון שקניתי זה זרה, ושם מצאתי מכופתרת מהממת. זה באמת יפה. זה גם בד מיוחד, וזה גם לבבות. נראה טיל. היא לבנה כזאת, ומאוד יפה. כאילו מינימום עכשיו הולך להיפגש עם ראש הממשלה, איך הוא כזה קונה מכופתרות. היא עלתה לי 139 שקלים ו-90 אגורות. טוב חברים, אז אלו כל הדברים שקנינו. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. דובי ענק. ואנחנו מקווים שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!